Pijama. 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 שלום ילדים וילדות. אנחנו ירדן ודידי. עוד רגע נקריא לכם סיפור שקיבלתם מספריית פיג'מה. אם תרצו, אתם יכולים להחזיק ביד את הספר שלכם ולדפדף איתנו יחד. בכל פעם שישמע צליל של דפדוף, סימן שהגיע הזמן להעביר דף. מוכנים? מתחילים. חבר מחליף חבר. כתבה דפנה שטרום. יר שחר קובר, בהוצאת ספריית פועלים. בעיר קטנה, בין פה לשם, ביום נעים, לא קר, לא חם, אחות ואח הולכים בשביל בדרך לשיעור חליל. אחרי שעה של הליכה, עוברת שם תהלוכה. בראש צועד המתופף. שואל, רוצים להצטרף? לחלילן אחד יש חום, תוכלו להחליפו היום? ודאי, אומרים שני האחים, ומצטרפים אל ההולכים. הם מנגנים יפה כל כך, והשיעור, אבוי, נשכח. פתאום אחות לאח אומרת, השעה כבר מאוחרת, בוא נמצא נגן אחר, ולשיעור לא נאחר. חכי לי פה, קרא האח. למספרה סמוכה הלך. אדוני, סליחה, פנה, תחליף אותנו בנגינה? בטח, בטח, קטנטנים, אם צריך, אז מנגנים. כך, באמצע התספורת, הצטרף אל התזמורת. לשפתיו הצמיד מסרק, ובמספריו צקצק. לא עברה שעה קלה, כבר החליף בין דו ללה. הקהל פער עיניים וסתם את האוזניים. אז בלקוחות נזכר. או, מחכים לי, מאוחר. התקשר אל האופה וביקש יפה יפה. ידידי, דרושה עזרה, תחליף אותי במספרה. ברצון, בחפץ לב, אני תכף מתייצב. האופה בא בריצה. קלה שיער, מרח ביצה, לגברת עם שיער ארוך, ליפף טלטל סביב מערוך, הקציף שמפו עם קינמון, סידר תסרוקת לאדון. על ראש הילד הקטן שני צימוקים. ודובדבן. פתאום קפץ בבהלה. אוי, שמתי בתנור חלה. לרופאה ממול צלצל. סליחה, סליחה. הוא התנצל. בדקי בבקשה הרופאה, אם החלה לא נשרפה. ענתה. ודאי, אין בעיה. ורץ על המאפייה. מדדה היא את החום, לכל כיכר בפה מדחום. בדקה הדופק לעוגה. חבשה כאח בדאגה. פתאום חשבה. אוי, החולים. בוודאי משתעלים. לגנן קראה מהר. בוא לעזרתי, חבר. הגנן מיד יצא למרפאה עם מריצה. הוא ברך את החולים, מהסק הוציא בצלים, ושתה להם בכיס חבצלת או נרקיס. לפתע נעצר. חשב. מה עם הגינה עכשיו? מי יגרוף בעלים? מי ישתול את השתילים? אז הבחין במכונית. יצאה ממנה ליצנית. עם איפור על הפנים, יש יום הולדת לשכנים. סליחה, אפשר טובה קטנה להחליפני בגינה? מחכים לי כאן ממול חולים באמצע הטיפול. הליצנית אליו חייכה. בססון ובשמחה. לגינה אחת ושתיים, סלטה עמידת ידיים. היי, שלום, פרחים קטנים.
מי רוצה כאן בלונים? הופה! ג'גלינג מגרפות. מריעות הרקפות. אך הליצנית מוטרדת, כי נשכח יום ההולדת. פה יפה בין הורדים, אבל מה עם הילדים? באותה שנייה שמעה מנגינה כל כך נאה. אחות ואח הולכים בשביל, חוזרים הם משיעור חליל. ומולם תהלוכה, תזמורת, עליזה, שמחה. סקסופונים. חצוצרות. טוף טרומבון. וכינורו. רק נגן אחד מוזר. עם מסרק, זה הספר. או, חזרתם כבר, תודה, אני רץ לעבודה. הספר, שלום, אמר, וחזר לגזוז שיער. האופה קרא, היי דד, שב אל הבצק מיד. הרופאה אל החולים. הגנן אל השתילים. והליצנית רוקדת במסיבת יום ההולדת. זה היה יום מעייף. די, מספיק להתחלף. בשמיים, החמה מלחשת להרים. אך, כמה נפלא שיש ידידים וחברים. אם יהיה לי קצת קשה לשלוח אור זורח, אתקשר ואבקש עזרה מן הירח. Pijama.